בכל מקרה, שמעתי את הרם שלך ויש לך פוטנציאל, אני אעשה את החיזוקים. מה זה החיזוקים? מה זה חיזוקים? זרוק לי מילים. אוקיי. היי שואה, זה צ'אמה, אין עתינה בן שן. שונה. יש עתינה ודינה. דינצה. הנה לי הסנטן. יא. בינתיים שאתה את החלטתי להם וזה מתעכב בפעלה. זה נכון. אחר כך הוא יקדם וכן אפילו מבוא את החלטה. להפסיק עם החלטה, זה נוצא לי. אני לא מרגיש את הפש, או איך שאתה שר באדמה. מה אתה שר על רמה? בוא נשים אותך על הבמה. שם? על הבמה! היי! שם אתה הבא עם רישת על בפליף? רופר לטעלי מירול! אני מדבר על זה שאני צריך לסרס את הכלב למרות שצריך להופיע רגיל.